ברך השם ושברך. אמן. ירשב עלייך חמונים, ועשה שם עליך עשה, עשה לך שלום. בכל מדינה אחרת מצליח. זה כן, תשובה שלמה, ויוצאת זכאים לגמרי. עשו זכאים לחלוטין. אמן, רבה. מה עשית? הקטים את האויב, אז מה? עורך הדין מסביר כיצד ניסה להוכיח את חפותם של חיילים החשובים. המפקדים, הלוחמים, אנשי השטח. אחד הפרקליטים אומר לי, תקשיב טוב, עורך דין דמרי, אפילו אלוקים לא יצליח לשחרר אותם. אני שואל אותו למה. אומר לי, תקשיב טוב, הבית הלבן, ביידן, מעורב בתיק, לא ישחררו אותם. ואז אני התקשרתי לרב. הרב הראה לפרקליטים. ומה היה אמת? אין לנו זכות לעשות ככה. או, נכון, הרב צודק. מותר לנו להגן על עמנו ועל כבודנו. ובן גוריון היה יכול לדבר כזה? לא, בן גוריון היה מכסח אותה. יחשב עליך חמונים, ועשה שם עליך. דנה דריך את חומר, תחי את חומר. לכן, אדם צריך לומר את זה לביידן, זה סודך ודאי. אם אין לנו עסק על בני אדם, נעשה הומניטרי. אבל אם יש עסק עם חיות, מה נעשה? אמן.